ערב טוב, שמי נתי נאג'י קרקוקלי, ובסרטון הזה אני רוצה להסביר לכם על בעצם מהו פרויקט קולה לייק. לפני זה הבהרה קצרה, אני לא אין לי שום תפקיד בכיר או זוטר במיזם הזה מעבר לתפקיד בעצם של שמצופה מכל מי שרוצה שהמיזם הזה יעזור לו, שאני תכף אסביר, ואני פשוט נעזר בו, אז התנדבתי לעשות את הסרטון הזה. יאללה ש... אז כמו שאתם יכולים לראות, יש כאן בפוסט הזה ארבעה חלקים. שלוש פסקאות, בעצם פסקה אחת שמחולקת לשלוש, אבל זה בעצם על אותו דבר, ותמונה. החלק הראשון היא פסקת דיוג, שבפסקה הזאת קודם כל יש כותרת קבועה, ודבר שני עדי פורט, שהוא בעצם נווט ההחלטות של המיזם, שאין לי כל כך מושג מה זה, אולי הוא יגיב על הסרטון ויסביר לנו מה זה, אז הוא בעצם מתייג גם אותי, את מי שעבורו נפתח הפוסט, וגם את המיזם. הפסקה השנייה היא פסקת התיאור. תיאור של אותו באדם שרוצה שיעזרו למצוא עבודה, שזה בעצם השכלה שלו, ניסיון שלו, והמשרה אותו הוא מחפש. במקרה שלי, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי הנדסאי חשמל, רישיון של מוסמך, תעודת ניהול מעשה ממוחשב, יש לי ניסיון די רציני על גיטה חשמלית, ואת המשרה שאני בעצם מחפש. החלק השלישי היא בעצם פסקה שמחולקת לשלוש, שהיא פסקת ההסבר על המיזם עצמו, על הקולה לייק הזה. אז מה זה ההסבר הזה בקצרה? המיזם מסתמך על שני דברים. דבר ראשון, ככל שתהיה פעילות בפוסט, אז גם הוא לא ימחק וגם יראו אותו יותר. באלגוריתם של רשת חברתית סטנדרטית. ודבר שני, כל מה שצריך לעשות בדרך כלל זה, יופי. אז כמו שאתם יודעים, לייק, נגיד על פוסט או על סרטון או לא יודע מה, לא דורש מאיתנו לא מי יודע מה זמן, ובטח שלא כסף. אז אדם פרטי שרוצה להיעזר במיזם הזה, בעצם יכול פשוט לעשות לייקים ואולי גם לכתוב תגובות לכל מיני פוסטים, ובעצם בגלל שיש הרבה כאלה, זה בעצם מה שהביא את המיזם למה שהוא. ומה זה אומר למה שהוא? לזה שרוצים הבנתי שעוד מעט ידברו עליו בתקשורת, חברות גדולות מנסות להשתלב בו, וכן הלאה והלאה. אגב, המשרות שיש כאן זה מהייטק דרך שוק ההון ועד אני כבר לא יודע מה, באמת. גם אגב, אני אישית
טיווחתי בין ה... בין בעצם הדיפורט לחשמלאי שבעצם מוכר בכל הארץ. אז גם חשמלאים יש בו. החלק הרביעי זה תמונה של מי שעבורו נפתח הפוסט. זה בעצם פוסט סטנדרטי בפרויקט כולה לייק. פוסט כאילו שנפתח במטרה לעזור למישהו. עכשיו אני רוצה בעצם להראות לכם את ההסבר היותר רציני של המיזם. רגע, רגע, לא פה, לא פה, לא פה, לא פה. זה. מה קורה כאן? אוקיי, נפתח אותו עוד פעם. אז ככה, כמו שאתם יכולים לראות כאן, ההסבר הוא שמתחילים וג'וניורים יכולים לעבוד בעזרת הפרויקט הזה במקצוע שבו הם עבדו. אז זה בעצם ההסבר המקיף על המיזם, איך זה איך זה בעצם פועל. המיזם הזה בעצם הרבה מאוד אנשים עושים לייקים ותגובות לפוסטים כמו שהראיתי לכם בפוסט עליי, וככה בלינקדין מוצג בעצם הרבה וגם משתפים אותו. זה בעצם מפיץ עוד יותר את הפוסט הזה, ואני לא יכול להראות לכם כי בכל זאת יש חוק המדינה הזאת, אבל כל מיני מנכלים, כל מיני HR'ים ולא יודע מה, הגיבו על הפוסטים של הבן אדם הזה. שהבן אדם הזה אגב, זהב, נשמה תורה. הגיבו ובהצלחה, ואני רוצה את הבן אדם הזה וההוא. וכמו שאתם יכולים לראות, ניסו גם לשחד אותו, על זה צחקתי, אבל בסדר, הוא פשוט מצחיק, לשחד בן אדם בדייטים, אבל זה בעצם החזון, אלטרואיזם, כבוד הדדי, איך בעצם עדי פורץ מודד את היכולת של הבן אדם. ובעצם החזון שלו, ואיך הוא מממש את החזון הזה. פה אני יכול להראות לכם כי זה מושחר. זה בעצם דרך שניסו לשחד את הדיפורט, לעקוף אנשים בתור. יש איך זה עובד? יש תור כזה לפי לדעתי הסדר שפונים אליו הפרטי,
ועל כל בעינם שהוא פותח לו פוסט, הוא שולח לו הודעה, ביום X בשעה Y, נפתח לך פוסט כמו שפותחו לי, אגב, אוקיי? נחזור לפוסט שפתח עליי, שנייה, כן, פוסט כזה, חשוב שתראו למה אני מתכוון, ביום X בשעה Y נפתח עבורך פוסט כזה. מה עוד לא יצא? אגב, ההתראות האלה שאתם רואים כאן, אני לא אכנס אליהן, כי זה בעצם מציג פרצופים של אנשים, אבל העניין הוא ש בעצם כולם או רובם, בדקתי אגב, לא זוכר, כולם או רובם אלה אנשים שהגיבו ועשו לייק בפוסט הזה שהצגתי עכשיו. וזהו. אז אם אתם בעצם רוצים לעזור לאנשים שזו עבודה הראשונה שלהם, או שעשו סבא מקצועית, או לא יודע מה, לעבוד במקצוע שלמדו, פשוט תיכנסו לפרופיל של עדי פורט, תתחילו ללייקק ולרשום תגובות. ואם אתם גם רוצים להיעזר בו, אתם יכולים לפנות לעדי פורט בפרטי, והוא יסביר לכם בעצם מה נדרש. מה נדרש מכם, מה שתוכלו לעזר בו. עד כאן, וזה הכל.